عشان اقول ابن عمتي مثلا بروح عنده انه مثلا شفت حيلت وكان اسمها مثلا لئة اسمه لئة ترشوم غيم الخيم بقفلكم خيم كين بقفلكم يوفي خيم يوفي يلا باي خيم كين خيم ايه فات خيم ايفو شريف رتب سبار تليفون؟ כן, אפשר? מידת חזייה שתקנה לי גם שתהיה בדלטה? גם בסדר. לך מפה. אני לא קונה בדלטה. כן. היי, אל תגרום לי לשמש בכוח, לך מפה. אתה לא עובר מפה. היום אתה לא עובר. אז כדאי לי שלא לשמש גם בכוח. היום אתה לא עובר. מה אתה תעשה? נעשה משהו בעלי. מה שאני יכול לעשות. עלה. אתה לא רוצה שאני אקרא לזה. עלה, זהר. תזמין גיבור, תזמין את כל השנה גם. עלה, אל תעשה את שטויות. תזוז. לך מפה. לך מפה.